שלום לכם. יש לנו עכשיו עוד שיעור על גרפים. זו שאלה ממבחן בגרות חורף תשע"ב 2012. בואו נתחיל. מסעית יצאה מתל אביב, עברה בשני בסיסים צבאיים וחזרה לתל אביב. בכל אחד משלבי הנסיעה מהירות המסעית הייתה קבועה. לפניך גרף המתאר את המרחק של המסעית מתל אביב מרגע יציאתה עד רגע חזרתה. אז עיין בגרף וענה על הסעיפים א' עד ה'. אז בואו נתחיל. על ציר ה-X, זה ציר ה-X, יש הזמן שחלף, השעות. ועל ציר ה-Y יש את המרחק מתל אביב בקילומטרים. אז פה אנחנו רואים, התחילו מנקודת 0-0, עלו, נסעו במהירות מסוימת ו... הגיעו לכאן. מה קרה כאן? התעכבו, זאת אומרת לא נסו. אתם רואים הגרף? לא, זה קו ישר מאוזן. הוא לא קו ישר שיש לו שיפוע כלשהו. אז מה שואלים אותנו? באלף, כמה זמן התעכבה המסעית בבסיס הראשון? אז הנה, בבסיס הראשון היא התעכבה כאן. מ-3 עד 4, אתם רואים? וכמה זמן היא התעכבה בבסיס השני? גם פה אני רואה שהיא התעכבה, כי אין שיפוע, אין מהירות. זאת אומרת, המהירות היא 0, כן? פה זה 5.5, 5.30, ועד, אני רואה שזה 9. אתם רואים? אז כמה זמן? אז מ-4 עד, זאת אומרת, מ-3 עד 4 זה שעה. אז א', בבסיס הראשון, התעכבה שעה. ובבסיס השני, מ-5.5 עד 9, זה 9 פחות 5.5. כמה זה? 9 פחות 5 זה 4, אבל יש לנו עוד 1, עוד חצי שעה, אז זה 3.5. 3.30. זאת אומרת, בבסיס השני התעכבה 3.5 שעות. כן, פה זה שעה ופה זה 3.5 שעות. ואנחנו עוברים לבית. מה שואלים אותנו בבית? מהו המרחק בין הבסיס הראשון לבסיס השני? אז מה אנחנו רואים? הבסיס הראשון, אנחנו רואים שהוא ב-90. הבסיס השני, בואו נראה, הוא ב-120. אז 120 פחות 90, קילומטר, כן? שווה ל-30. אז המרחק בין בסיס א' לב' הוא 30 קילומטר. נכון? 120 זה קילומטר, 90 זה קילומטר, אז גם 30 זה קילומטר. ג', מה שואלים בג'? מה הייתה מהירות המסעית בשלוש השעות הראשונות לנסיעתה? שלוש שעות ראשונות. אז בואו נראה. פה יש לנו את הקילומטרים שהיא עשתה, את הדרך. יש לנו נוסחה שנקראת ש-S שווה ל-VT, V כפול T. דרך שווה למהירות כפול זמן. אז את הדרך יש לנו, נכון? 90. דרך 90. זה שווה. V, שואלים אותי, כפול... הזמן זה 3 שעות, אמרו לי, נכון? כתוב לי פה 3 שעות. אז אם עכשיו, מה אני צריכה לעשות? יש כאלה, אתם יודעים שאוהבים לעשות את זה בטבלאות, אבל לא רואה שום צורך בזה. אבל בסדר, אפשר לעשות את זה בטבלה. בטבלה אנחנו נכתוב דרך, זמן ומהירות. ונעשה את זה ככה, בדרך כלל שיש שני נושאים, אז הדרך זה 90, נכתוב פה 90, הזמן הוא 3 שעות, זמן בשעות,
והמהירות זה V, לא יודעים כמה היא. ולפי הנוסחה, S שווה ל-V כפול T, אני מציבה, ועכשיו אני רוצה לפתור את המשוואה הזאת, אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-3, כדי לבודד את V. אתם רואים? V זה מה שחשוב לי לדעת, אני לא רוצה שום מקדם ל-V, אז אני מחלקת את זה. אז כאן, מכאן אני רואה ש-V שווה ל-90 לחלק ל-3, זה 30. 30 מה? 30 קילומטר לשעה. כי חילקנו קילומטר לשעות, אז זה 30 כמש. אז היה נתון לנו S שווה ל-90 קילומטר, V לא יודעים כמה זה, ו-T שווה ל-3 שעות. כן? הלאה. אז מהירות המסעית ב-3 השעות הראשונות, 30 כמש. ופה המרחק בין הבסיס הראשון לבסיס השני, מה זה היה? 30 קילומטר. ומה הייתה, אני בדלת, מה הייתה מהירות המסעית כאן? בדרך חזרה מן הבסיס השני לתל אביב. זה אנחנו צריכים לראות. אז מה הייתה מהירות המסעית? אז יש לנו את הדרך. כמה דרך היא עשתה? היא עשתה 120 עד 0. זאת אומרת, אני בדלת. אז S פה שווה ל-120 קילומטר. אני כותבת עכשיו את הנתונים לפי מה שאני רואה. היא הייתה בבסיס השני, המרחק הוא 120 קילומטר של הבסיס השני, אז גם בחזרה היא ייקח לה, זאת אומרת, אותה דרך, 120 קילומטר. והזמן, מהו הזמן? בואו נראה. יש לי פה 9 ופה יש לי 11. זאת אומרת, היא התחילה לנסוע ב-9 והגיעה ב-11. אז 11 פחות 9, בואו נכתוב את זה, T, הזמן, T, שווה ל-11 פחות 9, וזה שווה לשעתיים, 2 שעות. אז לפי הנוסחה שלנו, S שווה ל-V כפול T. אם אתם רוצים, אנחנו יכולים לשים את זה כאן, 120, הדרך 120, הזמן, שעתיים, ושואלים אותנו את המהירות. שוב, המהירות. אז S שווה ל-VT, S זה 120, אני מציבה, V זה נשאר V, אנחנו לא יודעים מהו, וכפול 2, T שווה ל-2. עכשיו, אם אני מחלקת את שני אגפי המשוואה ב-2, אז 120 לחלק ל-2, וגם זה לחלק ל-2, 120 לחלק ל-2 זה 60, וזה שווה ל-V. אז V שווה ל-60 כמש. אז מה הייתה מהירות המסעית בדרך חזרה? 60 כמש, קילומטר לשעה. היי, אני בהיי פה. מהו אורך כל הדרך שעברה המסעית מרגע יציאתה מתל אביב ועד לחזרתה, עד לרגע חזרתה? אז מה היא עשתה המסעית הזאת? היא נסעה 90 קילומטר, התעכבה. נסעה הלאה עוד 30, הגיעה ל-120, התעכבה. בדרך חזרה היא עוד פעם עברה 120. זאת אומרת, יש לנו עד הבסיס השני 120, ומי הבסיס השני בחזרה 120. זאת אומרת, יש לנו תשובה ל-היי, היי, יש לנו 120 קילומטר ועוד 120 קילומטר. זה שווה ל-240 קילומטר. זה מה שהיא עשתה. אז מהו אורך כל הדרך שעשתה עברה המסעית מרגע יציאתה מתל אביב עד רגע חזרתה? 240 קילומטר. זאת התשובה. וזה גם סוף השיעור. אז להתראות בשיעור הבא.